שלום, וברוכים הבאים לסרטון דינוזאורים. בואו נראה את הדינוזאור הראשון. זה חלק אחד, והנה החלק השני. בואו נרכיב אותו. אז יצא לנו דינוזאור שלם. שלם. והנה אני עושה, אני עכשיו הרכבתי, והנה. וואי וואי וואי. יפה. אז יש לנו דינוזאור אחד ששמו ברכזאור. אוקיי. עכשיו נראה לכם עוד דינוזאור. חלק אחד. חלק שני. אוקיי. בואו נשים ככה, ואת זה, ככה, וככה, אופה, והנה, הנה דינוזאור האחרון, אופה, אופה, הנה תראו, יופי, ו... הופה. אתה כדאי לך להעלך את כל החשב? אתה מתחיל להעבל את כל הדבר שלנו. כל ה... רגע. סטיפת כימון שיש לנו פה. בחיי.